חזק וברוך, יישר כוח ובריאות טובה, נהורה מהליה, הרב שליטה, שלא ייפקד מקום מושבו לעולם, בבריאות איתנה. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בגאולת מצרים. גאולת מצרים היא בעצם השורש הגדול לגאולה העתידה לעתיד לבוא. כמו שאמר הנביא מיכה, כי אימץ צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. כמו הניסים שראינו ביציאת מצרים, כך נראה לעתיד לבוא, שזה עכשיו ממש. והגמרא אומרת בסוף פרק ראשון בברכות, שכל הניסים שהיו במצרים הם תפלים לעומת הניסים שאנחנו הולכים לראות לעתיד לבוא. זאת אומרת, מה שאנחנו עכשיו הולכים לקרוא בתורה, פרשת דם צפרדע קינים, שאלו ניסים נוראים, שמי בכלל יכול לספר את העומק של ההשגחה הפרטית, זה כלום, זה תפל. מה זה תפל? זה כמו בהלכות ברכות, תפל ועיקר. אתה לא מברך על התפל כיוון שאתה יוצא ידי חובה בעיקר. אז אם אנחנו עכשיו מדברים על יציאת מצרים, אנחנו בעצם מכינים את ההבנה מה הולך לקראת לעתיד לבוא. ועכשיו זה זמן שמדברים כולם על גאולה, וכל אחד אומר כל מיני אמרות, אבל הנביא ישעיה אמר בפרק י"א, ועריכו ביראת השם, כשיבוא המשיח צדקנו על ידי ריח. הריח זה דבר שאדם מתפעל ממנו מאוד מהר, הוא יוכל לדעת מי זה האדם. אז מי שבאמת חושב שהוא מכין את עצמו לגאולה, אז הדבר הראשון זה אנחנו בעצמנו. ידוע שהחפץ חיים אמר שכשהמשיח יגיע, כל אחד אומר אני מחכה למשיח, הוא אמר אני אתחבא מתחת למיטה ואשים סדינים מסביב כדי שלא יכול להסתכל לו בפנים מרוב בושה. זה אמר החפץ חיים זצ"ל, רבינו החפץ חיים. אז מה נגיד אנחנו? אז אם מדברים על גאולה, אם מדברים על מה שמתחולל בעולם, הדבר הראשון זה איך ההכנה שלנו לקראת הגאולה. אז אנחנו נדבר היום על גאולת מצרים, ומזה נבין מה ההכנה האישית שלנו לקראת אחרית הימים. כבר בתורה כתוב שכשמשה רבינו בא לגאול את ישראל, והם לא שמעו על משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, והגאון הקדוש רב אלחנן וסרמן אמר בשם החפץ חיים, שכמו שאז שבאו לגאול את ישראל היו הרבה אנשים שלא הקשיבו ולא היו מסוגלים לשמוע מרוב צרות, אז כך גם באחרית הימים, עכשיו שאנחנו מצפים לגאולה, יש הרבה אנשים שיש להם קוצר רוח, יש להם עבודה קשה והם לא מסוגלים אפילו לשמוע. והאור החיים הקדוש כותב בפרשה, מה זה לא לשמוע? בן אדם בא ואומר לך אני רוצה להוציא אותך החוצה, אתה אומר אני לא שומע? מה אתה לא שומע? אני רוצה להוציא אותך. מה זה הם לא שמעו? מה לא שמעו? בטח שהם שמעו, האוזן שלהם שמעה, אבל הם לא הבינו את זה בעומק, הם לא קיבלו את זה. כמו שאנחנו אומרים שמע ישראל קבל ואבן ישראל, אומר האור החיים הקדוש, אולי לצד שלא היו בני תורה, כי התורה מרחיבה דעתו של אדם. מי שאין לו תורה אין לו כוח לשמוע אפילו שהוא יוצא. רק מי שיש לו תורה ויש לו יראת שמיים, יש לו כוח סבל, יש לו כוח שמחה. גם בכל הצרות והבעיות שיש לו, יש לו תמיד מקום גבוה בתוך הלב שלו של אמונה ושל תקווה. אז צריכים לראות איך אנחנו מפעילים את הלבבות. אם אנחנו מדברים על משיח, אז צריך כל אחד ואחד להתכונן, לעמוד בניסיונות, כי הרי כל ניסיון שיש לאדם הוא מקרב את הדרגה הרוחנית שלו. וצריכים לזכור, כשיבוא מלך המשיח, להפנים, כשיבוא מלך המשיח, לא יוכלו לעשות שום מעלה במצוות. כמו שכתוב, קהלת אומר, שלמה המלך, שהוא ימים שאין בהם לא זכות ולא חובה. כי פשוטו ממש, רבותיי, אין יצר הרע, אין טעם לחיים. אין טעם לחיים. זה מה שיהיה. עכשיו זה זמן של חטיפה. אם מישהו עכשיו ישאל, מה צריכים לעשות עכשיו? מה צריכים לעשות היום? להקשיב מה קורה באיראן? לא, זה אתה תדע כבר. זה בסדר. צריכים לחטוף. מה חוטפים? מה לחטוף? לעמוד בניסיונות, להילחם ולנצח בעזרת השם. אתם רואים שכשמשה רבינו בא לשכנע את עם ישראל, ובא להגיד להם אותות, איזה אות משה רבינו הביא להם? הראשון בפרשה, לפני מקדם, אותות. הוא שם את המקל, המטה, נהפך לתנין כשפים. חז"ל אומרים במדרש שבמצרים כל ילד בין 4 ו5 שנים, אני אומר לכם את לשון חז"ל במדרש,
ילד קטן, בן 4, בן 5, היה בקיא בכשפים. פרעה אמר, מה אתה מביא לכאן? אז מה הקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל? מופתים על ידי דברים מוכרים. תביא להם מכת הרוב, זה הם לא יכולים לעשות. תביא להם מכת דם. אבל המופת הראשון שעשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, זה היה משהו של כישוף. שהם מיד קראו לחרטומים בלעתיהם, והם עשו את אותו דבר בדיוק. אבל בשביל מה עשה הקדוש ברוך הוא כזה ניסיון שאפשר לטעות בו? אומר רבי יחזקאל לוינשטיין בספר של אור יחזקאל, שזה ההגדרה של ניסיון, שאתה יכול לטעות בו. מה זה ניסיון? ניסיון של הבן אדם שאומרים לו תחכה לסיווג, והשכן שלו שהוא הרבה פחות צדיק ממנו. אנשים היום כולם יודעים מי צדיק, מי רשע, מאיפה אתה יודע מה הוא עושה? אתה הרי לא יודע. לא, אני יודע, אני רואה איך שהוא מתפלל. אתה לא יודע הרי מה הוא, אני יודע. מה הניסיון של האדם? שיש לאדם בעיה, כולם יכולים לעמוד בניסיון שיש לכולם. מה? כולם. אם כולם יש להם צרה מסוימת, אז קל לעמוד. אבל כשיש לאדם ניסיון אישי, והשכן שלו שהוא רחוק ממנו לפי דעתו ביראת שמיים, אין לו את הניסיון הזה, ולא רק שאין לו את הניסיון הזה, הכל טוב לו, ועוד כמה דברים. זה ניסיון שאדם יכול לטעות בו. אתה יכול להגיד אמונה, ואתה יכול להגיד תשמע, ואיך זה הולך? איך זה מסתדר? אומר רבי יחזקאל לוינשטיין המשגיח, כל המהות של ניסיון זה כשאדם יכול לטעות בניסיון גם כן. זה כל המהות. אם יש ניסיון ברור ב100%, אז זה לא ניסיון. אדם רואה הכל מסודר, הכל לפי החשבון, לפי התוכנית. זה לא ניסיון, זה ניסיון קטן. אבל ניסיון מלשון נס, שמרימים את האדם גבוה, זה רק בן אדם שיכול גם לטעות בניסיון, ובכל אופן הוא עומד בניסיון. נורא, נורא והיום, וזה בעצם ההכנה האמיתית. למה זה באמת ככה? כשאדם עומד בניסיון, הניסיון הוא שלו, הוא רכושו, הוא קניינו. אם אתה משתתף באיזה משהו ציבורי שלא נוגע אליך, אז אתה שותף לדבר מצווה. אבל כשהאדם עומד במסירות נפש באיסורים שלו, כשהאדם עומד מתוך אמונה, ושאנחנו מדברים לעמוד בניסיון, זה לא רק לשתוק, אלא כמו שאמרת קודם, זה להכניס את זה פנימה. ידוע, הזכרתי קודם כל את המשגיח, אומרים שפעם נסע הרב וולבה, המשגיח הרב וולבה, נפנים פנימה, המשגיח הרב וולבה נסע פעם לרב יחזקאל לוינשטיין, הוא אמר באתי לפה להתחזק. הרב וולבה היה משגיח בישיבת באר יעקב, היה צריך לנסוע לבני ברק, פעם לפני 50 שנה מבאר יעקב לבני ברק זה אוטובוס לתל אביב, זה יום שלם. ושאל את המשגיח אחרי יום שלם שהוא הגיע לה, מה לחזק את התלמידים? אז הוא אמר להם, תחזק אותם שיש הקדוש ברוך הוא. אומר, זהו? אומר, זהו? מה אני מתכוון? הוא אומר, כולם יודעים שיש הקדוש ברוך הוא. תיאוריה. אבל יש הקדוש ברוך הוא פנימה. יש הקדוש ברוך הוא של הרמב"ן בסוף פרשת בו. שהאדם צריך להאמין שכל מעשינו ומקראינו אין בהם טבע כלל. זה הקדוש ברוך הוא להאמין. אדוני, כל מה שקורה לך בחיים, גם מה שלא מתאים לך, גם מה שאתה בטוח שהוא השם, או חשבת אחרת, או כל מיני חבלניקים, שאדם אומר חבל, כל החבל הזה, זה הכל, אין הקדוש ברוך הוא בעולם. כולם יכולים להאמין בקדוש ברוך הוא, זה קל להאמין, אבל כשאדם מגיע לשעת ניסיון, לשעת מאבק, לשעת חיסרון, הוא נמצא במקום בשוקת שבורה, מאין יבוא עזרי, זה נקרא להאמין בקדוש ברוך הוא. בפרשתנו כתוב, ומשה ואהרון. רש"י אומר, פעם אחת כתוב אהרון ומשה, פעם אחת כתוב משה ואהרון, ללמדך ששקולים היו משה ואהרון. והשאלה שנשאלת היא פשוטה, כולם יודעים שמשה רבנו היה יותר מאהרון הכהן? לא קם נביא בישראל עוד כמשה, אז איך התורה אומרת שהם אותו דבר? ויש שאלה חמורה יותר, הרמב"ם בפרק 5 בהלכות תשובה, כותב במילים הללו, כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבינו. מה זה? אנחנו יודעים שבתורה כתוב ולא קם נביא בישראל עוד כמשה. אדם 1000 שנה לא יכול להחזיק את דרגתו של משה רבינו. מה שייך לומר כזה דבר? אומר גם כן רבי אלחנן וסרמן פשט, וזה הפשט גם בתורה. פירוש הדברים הוא כזה, ודאי שאתה לא צריך להגיע למשה רבינו, אי אפשר. אבל כמו שמשה רבינו לקח את כל הכוחות והיכולות שלו, והגיע איתם למקסימום של משה רבינו, כך כל אדם צריך להיות את המקסימום של עצמו.
תהיה אתה במקסימום שלך. מה נקרא אדם בן עלייה? לא שיש לו את הכישרונות שלו, לא, בן אדם שמגיע למקסימום שלו, לוקח את כל מה שיש לו ומה שאין לו, מה שחסר לו בגשמיות ומה שיש לו ברוחניות, ולוקח את כל התנאים הסביבתיים שיש לו, עם הפרנסה ועם העול הילדים ועם הבית ועם הצרות והבעיות והאיסורים, ולוקח את הכל וממקסם את זה למקסימום של יהודי. זה נקרא משה רבינו. זהו משה ואהרון. אהרון גם כן מקסם את הכוחות שלו. ואם ישאל מישהו מה התפקיד שלי בעולם, אף פעם התפקיד שלך זה לא מה שלו. כי אם התפקיד שלך זה מה של השני, אז אתם כפולים. מישהו אחד פה צריך לא להיות. התפקיד שלך להגיע למקסימום של עצמך. וכשאדם מגיע למקסימום של עצמו, הוא אדם גדול, הוא עומד בניסיונות. זה התפקיד של האדם בעולם. המשנה אומרת בתחילת פרק שלישי במסכת חגיגה, כל מי שלא חס על כבוד קונו, רטוי זה ראוי, רש"י מביא, ראוי לו שלא בא לעולם. מה הכוונה לא חס על כבוד קונו? אז הגמרא מסבירה שהוא עובר עבירות בסתר, אבל מה הכוונה לא חס על כבוד קונו? מה, הקדוש ברוך הוא צריך שתרחם על הכבוד שלו? אומר הרמב"ם בפירוש המשניות, כל מי שלא חס על כבוד קונו, פירושו מי שלא חס על השכל שלו. כבוד קונו של האדם זה שכלו. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, ברא את האדם. וכשאתה לא עושה את המקסימום שאתה מסוגל, ראוי לו שלא בא לעולם. יש לך שכל, יש לך דעת. אם אתה לא מנצל, הרמב"ם כותב שם דברים קשים מאוד. אומר כל אדם שהולך אחרי התאוות שלו, הוא לא משתמש בשכל שלו. כל אדם. אפילו בן אדם הכי טוב, הכי מתמיד, שהוא מתיישב על ארוחת צהריים, אני לא מדבר על אחד שאוכל בדיוק מה שהוא צריך ונגמר. מתיישב, יש לו איזה 5 דקות כזה, שהוא מתנתק מהכל, הוא והארוחה. כל אחד שאוכל ארוחת צהריים טובה, הוא איזה אריסטור קטן. מה זה אריסטור? אתם יודעים מה אריסטור? אריסטור, הגדול הפילוסופים, ראו אותו פעם אוכל ארנבת חיה, שאלו אותו, אתה אריסטור, אתה גדול הפילוסופים, ככה אתה נראה? אז הוא אמר, כשאני אוכל אני לא אריסטור, זה כולם מכירים. אז כל אדם, כשהוא אוכל ארוחה טובה, אני מדבר לא על מישהו בן עלייה, כל אדם הוא איזה אריסטור קטן. עכשיו, שקט עכשיו, תשים את הסלטים מסודר, ואת הזה, ככה הוא עושה רגע עם היד, רגע, עוד כמה דקות, הוא מתנתק, אין שכל עכשיו הנפש הבעמית עובדת ב100%. בעוד כמה דקות אני אחזור לעצמי ונשוחח. לפעמים יש בזה תועלת, אולי אדם שאוכל ברוגע, אולי. אבל, אומר הרמב"ם, כל יהודי שלא מנצל את השכל שלו, את הדת שלו, עד הסוף, הרמב"ם לא אומר, מנצל קצת, עד הסוף, הוא לא מרחם על כבוד קונו. יש לך דעת, יש לך שכל. מה שייך? יהודי צריך לעמוד בניסיון, צריך להילחם. ידוע מה שכתוב בספרים על פרשת ברד. כתוב, הירא דבר השם מניס סתיו אדם, ואשר לא שם ליבו אל דבר השם. אומרים את זה בשם הרבי מגור, יש בזה בעוד מקומות. מה ההפך מירא שמיים? היה צריך להגיד, הירא דבר השם, הניס סתיו אדם, ואשר לא ירא דבר השם. בתורה כתוב, אשר לא שם ליבו. היה אומר האדמו"ר מגור, פירוש, ההפך מיראת שמיים זה אחד שזורם, לא שם לב, זורם, ממשיך קדימה. איך אתה יכול לזרום בחיים? אתה רואה שהחיים הם לא רגילים. רבי ישראל סלנטר היה אומר, אני לא מבין, הביא לו מישהו כוס שתייה, יש בפנים מתוק, טעים, בא בן אדם אחד ואומר לו, תקשיב, אל תשתה בזה, יש פה רעל. כולם אומר לו, שטויות הוא מדבר, זה רעל, תראה איזה כוס. הוא ישתה או לא ישתה? הוא לא ישתה. הוא לא ישתה. אפילו אם זה בן אדם אחד, הוא לא ישתה. אפילו ש10 אומרים, הוא לא ישתה, לא, שמעתם לי אותנו. למה? יש פה איזה 1% שהוא מדבר לעניין. אלא אם כן הוא ידוע כאדם שיקור, אולי לא. אז רבי ישראל אמר, מה, אין לך 1% שהכל אמת כאן, מה שקורה כאן בעולם? איך אתה הולך ככה? מה אתה מקפיד על חברך? מה אתה שומר טינה? מה, אתה לא מאמין שהכל מן השמיים? מה אתה הולך ועושה את הכל בשביל להרוויח? אתה לא מאמין שמה שנגזר עליך משמיים זה מה שיש לך? הוא אומר, זה אשר לא שם ליבו. הוא ירא שמיים. מה ההפך שלו? לא צריך להיות רשע מרושע. הוא לא שם לב, ממשיך קדימה, נוסע. יש אנשים שהם עובדים, והוא אומר לך, אין לי זמן. זה הכי מצחיק בעולם. כשאתה רואה מישהו שהוא עובד ואומר, אין לי זמן, הוא מצחיק.
הוא הרבה יותר ממשוגע. משוגע, עוד לפחות יש לו זמן, אפשר לדבר איתו, אפשר ליהנות ממנו. זה בן אדם שיש לו את כל השכל ואת הדעת, והוא מאבד את הכל בידיים. אי אפשר להבין את זה. הרי ברוחניות, ככל שהאדם משתדל יותר, הוא יקבל. בגשמיות, ככל שהאדם לא משתדל, אלא בוטח בהשם חסד וסובבנו. מי שרוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, אז בגשמיות, בשביל לקבל, הוא צריך כמה שפחות לעשות, וברוחניות הוא צריך כמה שיותר, זה ברור. אם אדם לא יעשה ברוחניות, הבא להתאר, מסייעים אותו, חייב. אז אם יש בן אדם בחיים שלא עושה כלום, זורק את הכסף שלו, מבזבז, נו, אז הוא לא מעריך לא את העולם הזה ולא את העולם הבא. אבל אם יש בן אדם שדואג לגשמיות שלו, עושה ביטוחי חיים, אבל הרוחניות שלו לא דואג, זה בתרתי הוא עושה טעות. פעמיים. איך יכולת כזה דבר? על מה אתה דואג? על חיי האדם בעולם הזה? מי יודע מה יש לאדם? אדם מכין צדה לדרך. ומה עם עבודת השם האישית של האדם? זה העמידה בניסיון. כמובן שכשיהודי לומד תורת השם, יש לו אמונה. הוא קרוב לקדוש ברוך הוא. כל מצוותיך אמונה. כל המצוות סובבים סביב האמונה. כל מה שאדם מקיים מצוות זה לדבוק בקדוש ברוך הוא באמונה. כל מה שאנחנו עושים היום בעולם הזה, כל רגע ורגע זה הכל איך יהודי מתקרב לקדוש ברוך הוא, איך אני אחרי זה מקבל את גזירת שמיים באהבה. אני לומד עכשיו סוגיה עמוקה, מכל הנפש, מסירות נפש, ואחרי זה אני דבק בהשם. אומר רבינו הרמח"ל בספרו דרך השם, תכלית הבריאה היא לא לימוד תורה, תכלית הבריאה היא דבקות בהשם. איך אדם יכול להגיע לדבקות בהשם? האמצעי הגבוה ביותר זה לימוד התורה. הדבק הכי חזק בעולם זה לימוד תורה. זאת אומרת שברור שלימוד התורה הוא מרכז החיים, אבל לימוד התורה אמור להביא את האדם לדבקות בהשם. כשהאדם יש לו מידות עדינות יותר. הייתי באיזה מקום לפני כמה שבועות, אמרו לי שיש שם איזה יהודי שהוא בעל פעולות גדולות, הוא מנהל שם מרכז קהילתי גדול, והוא איש מאוד חזק, מעורב, ידו בכל ויד כל בו. ואמרו לי, האיש הזה הוא אדם מאוד דורסן. בסדר, משתדל לא להציק, אבל יום אחד הוא מספר לי, זה שסיפר לי את זה, הוא אומר לי, לפני 10 שנים, הוא פתאום החליט שהוא לומד תורה. לא יודע מה קרה לו, הוא נכנס לבית מדרש, והחליט שהוא לומד, אבל החליט שהוא לומד, הוא כנראה ידע לעשות את זה כמו שצריך. הוא אומר לי, אתה לא תאמין איך שהוא מדבר היום, אתה מדבר איתו, הוא עדיין קצת עושה עניינים ציבוריים, אבל באיזה נעימות, באיזה רוגע, באיזה רוך, באיזה ניסיון להבין את השני. התורה מעדנת וממתקת את האדם. אי אפשר בכלל להבין איזה זכות יש ליהודי שזכה להיות יהודי. כי מי צאתך מארץ מצרים הרי נפלאות. למה? כי כלל ישראל, עם ישראל הוא עם נצח. מדי פעם אדם צריך לחשוב מה שהוא אומר כל יום בבוקר. אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, ומה יפה עוד ירושתנו. אנחנו משכימים, אנחנו יהודים, זה לא עם הראשון, זה משהו אחר לגמרי. השבוע הייתי פה בבית ישראל, יש פה איזה ערבי אחד, יש לו פה, לא יודע, חנות לאלומיניום, ליד ישיבת מיר. הוא אומר לי, אני לא יודע, הוא כנראה כבר מבין את היהודים זה, הוא אומר לי, אני עושה הכל מצווה, כל החלונות של ישיבת מיר, אני עשיתי הכל במצווה, מצווה. ניסיתי להבין מה הכוונה מצווה, הוא מתכוון להגיד שהוא לא לוקח מחיר כפול, זה מצווה של ערבי. הוא אומר, אני אספר לך סיפור, אני אספר לך, מה אתה רוצה לספר לי? הוא אומר לי, מישהו נכנס לחנות שלו, ונפל לו צ'ק, ובצ'ק היה 12,000 שקל, והצ'ק פתוח. העובד שלי, הוא אומר 5 פעמים, מצא את זה, לא הכניס את זה לכיס שלו, בטח שהוא לא הכניס את זה לכיס שלו, מה הוא יעשה עם צ'ק פתוח? מישהו אחר יבטל את הצ'ק, מה? שמר את זה במגירה, חיכו יום-יומיים, והנה היהודי הגיע, מחפש את הצ'ק שלו, אחד המוסדות פה בבית ישראל, אומר לו, מצאת, אומר לו, מה אתה מחפש? הוא אומר לו, אני מחפש את הצ'ק שעבד לי. אומר לו, צ'ק פתוח? אומר לו, כן. אז כמובן הערבי זה הערבי, הוא אומר לו, אתה רוצה שאני אתן לך את הצ'ק? תן לי, הוא אומר לי, איזה מילה בערבית, אני לא יודע, תן לי משהו. אז הוא אומר לו, מה הקשר? אם היית מחזיר לי כסף, אני מבין, אתה מחזיר לי נייר, צ'ק, אני מבטל אותו. הוא לא מבין. הוא אומר, אני תובע אותך, הוא משופשף, אני תובע אותך לבית דין.
תבע אותו פה לבית דין פה, הוא הסביר לי פה איזה בית דין, אני חושב שאני יודע מה הוא מתכוון, הוא נכנס בפנים, והוא בא, הוא מספר, כן? הוא אומר, באתי עם כסף בכיס, ואמרתי לדיינים, אם אני חייב, אני אשלם, מאמין לו, כן? ואם הוא חייב שהוא ישלם לי. אז התחילו לדון, ואז הוא התחיל להגיע עם טענה, הוא אומר, תראו, אם אתם לא, הוא הבין שמי ייתן לו כסף, אם אתם לא תיתנו לי, אתם מעודדים אותנו הערבים להיות גנבים. למה? אני לא אחזיר לך צ'ק מהיום. סוג של גוי של שבת שמביאים לו דברים. אני לא יודע מה היה, הוא מספר לי שהדיין ביקש מאותו אדם שייתן לו מעשר 1,200 שקל, אני לא יודע בדיוק מה זה, לא לפי דין תורה, כנראה עשה לו לפנים משורת הדין. אתם מבינים רבותיי מה זה גוי? והוא מספר לי, 1,200 שקל, הכנסתי לכיס, העובד, אתה יודע מה זה? נו, אתם מבינים מה זה גוי? לא שייך אצלו טוב לב, לא שייך אצלו נשמה. שום דבר, אני מדבר על הגוי הטוב שבהם. לא, מה? לא, כנראה שהוא אמר לו, אולי כדאי, הוא הסכים, לא נראה לי. לא נראה לי שזה על פי דין. תראה, גוי הוא ערבי, הוא שקרן. יכול להיות שכל הסיפור הזה לא היה ולא נברא מההתחלה, אני לא יודע. מספר לך סיפור. הוא שמע אותי שאני מדבר בטלפון, אז אני לא יודע, אני אומר, יכול להיות שהערבי, כל הסיפור הזה לא הנכון. אני רק אומר, הוא שמע אותי שאני מדבר עם מישהו על שלום בית, הוא אומר לי, אני יותר ממך. אמרתי לו, מה אתה יותר ממני? הוא אומר לי, אני מתווך בין חמולות. מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני יושב פה, אל תראה אותי ככה. אם יש רצח בשועפאט, בזה, אני מגיע, אני עושה סולחה ביניהם, ואני המתווך. נו, מה זה סולחה ביניהם? הוא אומר, כמה אם אחד הרג את השני, רצח את השני, מה עושים? שמעתם איזה פסק? כמה? אתם יודעים כמה? 1,000,000 שקל צריך לתת כופר, ואת הרוצח מוציאים מהעיר. יעני אומר לי, אם הוא גר בירושלים, מביאים אותו לחיפה, חיפה הוא מתכוון להגיד. אתם הבנתם? זה. נו, ואם הוריד לו את הרגל, מה? הוא אומר לי, זה 600,000 שקל. אתם מבינים רבותיי איך מתנהג? הוא אומר לי, זה טוב, אנחנו לא לקחים אתכם למשטרה, הם סוגרים את זה בסתר. אני לא יודע כמה אחוזים תיווך לוקח, 5%, אני לא יודע. מוריי ורבותיי, בשביל אני מספר את זה? לא צריכים עדות לזה. יהודי צריך לזכור תמיד. הזכויות שיש לאדם, העוצמות, הכוח שיש ליהודי בתוכו הוא אין סוף. והאדם חייב לשאוף כל חייו להגיע למקסימום של עצמו. אם ישאל יהודי, מה תפקידי בעולם? על מה אני צריך להתפלל? ריבונו של עולם, עזור נא לי וסייע בעדי למלות את תפקידי הישר בשלימות בעולם הזה. איך ומה ומתי זה עניין של הקדוש ברוך הוא. מי שרוצה באמת לדבוק בהשם, על זה הוא צריך להתפלל. כבר הזכרנו כמה פעמים מדברי הגר"א בספר יונה, שכותב שכשאדם רואה שקשה לו משהו, לשם הוא נשלח בעולם לתקן. והגר"א מוסיף דבר נורא. כשאדם רואה שהוא נכשל הרבה פעמים בעבירה, זה אומר שהוא מורגל בזה. למה? כשאדם עושה הרבה פעמים משהו, אז הוא רגיל. למה? מאיפה הוא מורגל? אומר רבינו הגר"א, בגלגול הקודם, הוא עשה את העבירה הזאת הרבה פעמים. הוא חזר לעולם בשביל לתקן, אז הוא מוטבע בזה. למשל, דוגמה, אדם מדבר לשון הרע. הוא מדבר, הוא רגיל, תדע לך שאתה באת העולם לתקן, וזה שאתה כל כך קשה לך, כי אתה בגלגול הקודם עברת על זה הרבה מאוד פעמים, וכיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, נעשית לו כתר, אז זה מוטבע אצלך. מי שיש לו בעיה שהוא חלילה נוקם, או מקנה, או שהוא שולח ידו בממון של השני, או שהוא צריך להתחזק בקדושה, בעריות, שידע שלזה הוא נשלח לעולם. ואם הוא יעשה מסירות נפש, השם יצליח בעדו. הבא להתאר מסיים אותו. כשיבוא מלך המשיח, לא יוכלו לתקן דברים. זהו. כולם יסתופפו וילמדו תורה, וכמו שהרמב"ן כותב בפרשת ניצבים, כשבימות המשיח לעשות עבירה זה יהיה כמו לקפוץ לאש. יש מישהו שקופץ לאש מיוזמתו? זה המושג של היצר יהיה נבדל מאיתנו. שום דבר. המסירות נפש, החבר הכי טוב שלנו בעולם זה היצר הרע. המניות הכי גדולות שיש לאדם אי פעם זה ממרן הרב יצר הרע שליטה. לטובה אני מתכוון, לא לרעה. כי הוא נותן לאדם את הזכויות, הוא ממלא לאדם את הכלים, הוא ממלא לאדם את העוצמות שלו, את היכולות שלו, את השליחות שלו בעולם. צריכים לשים לב כל הזמן שהפנימיות של האדם יהיה טהור. אני אתן עוד דוגמה בפרשת השבוע, הרב דסלר מדבר על זה. כתוב שמשה רבינו לא עיקה את הקרקע ואת היאור
בפרשת דם וצפרדע. למה? כי היה צריך להיות הכרת הטוב, הרי היח את המצוי והתמנהו בחול, זה הכרת הטוב לאפר, והיאור שמר את משה רבינו בתיבה. והשאלה שנשאלת כאן, איזה הכרת טוב יש לדומם? מה? זה דומם, מה? הוא מרגיש, האדמה מרגישה, מה אתה אומר? יש לזה עוד דוגמה בתורה, בפרשת שלח כתוב, הגמרא אומרת בבערכין דף ט"ז, שהמרגלים דיברו לשון הרע על העצים ועל האבנים. מה שייך לדבר לשון רע על עצים ואבנים? מה שייך? מה העץ מבין? העץ שומע? הדומם שומע? אז הרב דסלר זצ"ל אומר דבר עצום ועמוק. הכרת הטוב היא לא של השני יהיה הרגשה טובה, אלא שאתה תהיה איש מושלם. כשהאדם מכה את הסלע, את הקרקע, והוא נהנה ממנו, זה חיסרון בהרגש של האדם. אדוני, אתה מעצמך, מהלב שלך, חייב להרגיש שאתה לא מסוגל, הוא עשה לי טוב. כשמשה רבינו לא היקע את היאור, הוא לא היקע את האפר, הוא לא חשב שעכשיו האפר אומר לו תודה רבה לך, אלא בשלימות של משה רבינו, בפנימיות שלו, לא היה שייך להכות מה שנתן לי טוב בחיים. יש בשיטה מקובצת, במסכת בבא קמא, בסוף פרק החובל, כתוב שם שהיה איפה שעריף, רבי יצחק אלפסי, עריף, רבינו עריף, היה איזה בית מרחץ שהיה עליו דין תורה. בית מרחץ, היה ויכוח, פעם בית מרחץ, לא היה כמו היום שיש לכל אחד בבית שלו אמבטיה, עוד לפני 60 ו-70 שנה, הבתי מרחץ והבתי הכיסא, פה אפילו בארץ, במושבים, היה מחוץ לבתים. והיה דין תורה, ובאו לפני רבינו יצחק אלפסי, ואמר רבי יצחק אלפסי, אני לא אדון בו, אני לא אדון על הבית מרחץ, כי אני נהניתי והתרחצתי בבית המרחץ, יש לי הכרת הטוב לאבנים. מה אומר? פעם אחת, אתה מדקדק, פעם אחת הוא נהנה מזה. יש לזה עוד דוגמה בתורה, כתוב שיוסף הצדיק, אבא שלו שלח אותו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן. מה? לך תראה מה שלום הצאן. מה? עוד פעם? הוא שולח אותו, יעקב אבינו, ליוסף הצדיק, כמדומה לי שהבעל הטורי מדייק את זה, לך תראה מה שלום הבעלי חיים. כן, כי כשאדם הוא פנימי, זה לא הבעל חיים, מה יגיד לו, הלו, שלום הפרה, שלום השור, מה שלומך? לא זה הנושא. אלא כשאתה חי מערכת פנימית של בן אדם, אז אצלך זה בוער שהכל יהיה מתוקן. אתה לא צריך לחכות שמישהו יגיד לך, חסר לי משהו, אתה לבד צריך להרגיש את זה. ושאתה צריך לפייס מישהו, זה עניין שלך ואתה מרוויח מזה, כי אתה מתעלם מזה. זה לא איזה סיסמה שאומרים היום, תגיד ככה, תעשה ככה, זה לא סיסמאות. זה פנימיות של האדם, זה עבודת השם. כמו שכותב הרמב"ן שהזכרתי קודם, שאין לנו חלק בתורת משה. אתם יודעים מה זה, איזה מילים אלה? אין לנו חלק בתורת משה. עד שנאמין שכל מעשינו ומקרינו, אין בהם טבע כלל, אין לנו חלק. הרמב"ן מדבר על השגחה פרטית, הוא לא מדבר על מי שהוא לומד כל היום ומתפלל, לא. עד שנאמין שכל מעשינו ומקרינו, מקרינו זה משהו לא צפוי. מה זה מקרה? משהו לא צפוי. אין בהם טבע כלל. הכל מה שקורה בעולם זה פרט קטן לעומת המערכת האלוקית שיש בעולם. אנחנו עכשיו היום עדים למצב שכל העולם מסתובב, ויש הרבה אנשים שאומרים, כולם מכירים פרקי דרבי אליעזר, שכתוב שם שלקראת ביאת המשיח מלך אדום מתגרה במלך פרה, זה נשמע נחמד, הכל נחמד, אולי כן, בעזרת השם, אני לא מזלזל חלילה בכלום, אני רק אומר שאנחנו צריכים להתכונן, הלוואי שזה יהיה נכון, שזה סוף הגלות, ושאדם צריך להכין את עצמו, לראות מה היקע, לאן אתה הולך, מה אתה רוצה. הרב שך זכר צדיק לברכה היה אומר, כל יהודי שקם בבוקר כל יום צריך לשאול את עצמו 3 שאלות לפני שהוא הולך להתפלל. מה 3 שאלות? שאלה ראשונה, מי ברא את העולם? זה יודעים לענות. שאלה שנייה, לשם מה הוא ברא את העולם? זה כבר שאלה יותר קשה. בשביל מה?
להיטיב לנו וכולי. צריך לראות, השאלה השלישית היא הקשה מכל. מה הוא מצפה ממני היום הזה? מה הציפיות שלו? מה אני צריך לעשות פה היום? צריך לסבול את הזולת, צריך לדבוק בקדוש ברוך הוא, כל אחד בעבודת השם שלו. וצריכים לעשות כל דבר במסירות נפש. כל דבר שעושים במסירות נפש. עם כל הלב. אם אדם עושה חסדים והם קטועים, זה מלאך קטוע. אם אדם עושה הכל לאשתו בבית, אבל ההרגשה שלו היא חמוצה, הפנים שלו הם חמוצות, הפסדת. אז לא עשית, מילאת את מבוקשה הפיזי. את הלב תיתן. את הנשמה של האדם. לכל דבר שבקדושה, כל דבר שמזדמן ליד האדם, זה זימון של הקדוש ברוך הוא. מה אתה יכול לעשות? בוא תראה. וצריך לטפל בכל דבר כאילו האדם מטפל בעצמו. איך אדם אוהב את עצמו, עושה הכל בשבילו. כל אשר ייתן לו, ייתן בעד נפשו. כל מאורעות האדם, אם מישהו דיבר, אם מישהו עשה, אם מישהו לקח, עיכוב כאן, עיכוב שם, נתינה כאן, נתינה שם, זה הכל השגחה פרטית מהשם יתברך. ואם אנחנו מדברים עכשיו על יציאת מצרים, זה הסמל והדוגמה וההתחלה של אמונה ודבקות בהשם. שם אדם מתחיל, שהקדוש ברוך הוא יכול באותו כוס לתת לאדם, לזה דם, לזה מים. וכנ"ל כל האותות, כל המופתים. החפץ חיים זצ"ל היה מתאר את המכות כל הזמן בחוש. והיה מדבר, היה מתאר איך נראה המצרי עם שכין, עם פצעים. היה מדייק את הפסוקים. ומלאו כל בתיך ובתי כל עבדיך. אם כתוב מלאו, זה רב חזקאל לוינשטיין אומר. מה זה מלאו? מה זה מלא? כשאני אומר עכשיו פה זה מלא. הבית כנסת פה מלא. מלא של התורה זה מדויק. מלא זה מלא עד אפס מקום. מלא, מלא. אז אם כתוב מלאו כל בתיך, כל בתי עבדיך, אומר רב חזקאל, פירוש שלא היה איזה דוב אחד בבית של ההוא, ואריה, לא, היה הכל מלא. כל הבית, כל החדרים, 10 דובים, 15 נמרים, מלאו. אם כתוב מלאו, אז מלאו, לא היה מקום. הכל היה עמוס. וזה לא יאומן כי יסופר. איזו השגחה נוראה. מי לא יחרד להבין כמה תפקידו בעולם הזה? לא העיקר להתפעל, הנה עכשיו זה אמר ככה, זה מעביר, היום בדור של הסרטונים, זה מעביר סרטון הזה, זה אומר לזה, ראית, וזה רוצה שיגידו שהרב שלו יודע לראות ישועות, וזה יודע נבואות, וזה בעל מלחמות, זה זורע צדקות. אבל מה האמת? היצר הרע גם פה עובד. הוא מסתיר מהאדם את העבודה האמיתית שלו, הוא משקיע אותו בכל מיני עניינים, זה אמר, הוא אמר, והכל טוב, אבל העיקר חסר מן הספר. העיקר זה העבודה הפנימית. אם משיח צריך להגיע, צריכים להתכונן במסירות נפש, לדקדק, לראות מה צריכים לתקן. הסבא מסלבודקה כתב מכתב לבן שלו, רב אליעזר יהודה פינקל, שהיה ראש ישיבת מיר. מי פתח ישיבת מיר? רב אליעזר יהודה פינקל, היום זה הבן נין שלו פה, ראש הישיבה. אבל רב אליעזר יהודה פינקל, הבן של הסבא מסלבודקה, אבא שלו היה כותב לו מכתבים. מה המכתב שהוא כתב לו? כל שאלה שיש לך בחיים, כל מחשבה שיש לך בחיים ואתה רוצה לדעת אם לעשות או לא, תחשוב שזה היום האחרון שלך בחיים. ואז אתה תדע בדיוק מה לעשות. פירוש, אם אדם יודע חלילה שמחר הוא מת, מה הוא אומר? אומרים לו, תן צדקה, תעשה, תוותר לזה. מה הראש שלו? הראש שלו עובד הכי נקי, הכי טהור. אם אדם יודע שמחר הוא מת, הוא לא חושב על כלום. אז אמר לו הסבא מסלבודקה לבן שלו, אם אתה רוצה להצליח בעבודת האלוקים, אתה צריך לחשוב שכל יום זהו נגמר. מה עושה בן אדם שהוא עומד על ערש דווי? הכל בסדר, מוחה, סולח, גומר. אם אתה רוצה באמת, באמת, כל דבר שהאדם עושה מתוך הלב שלו, יש לו סייעתא דשמיא. יש לו עבודת האלוקים. כשאתה אומר, אני רוצה להיות נקי עכשיו, אני רוצה לעשות מה השם רוצה ממנו. יש דברים לפעמים שכתובים בתורה, ולפי התורה אתה בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אחרת ואתה יודע. אתה יודע שרוצים אחרת. תתנהג אחרת. אפילו שעל פי דין זה מותר לי. על פי דין אני צודק. מי שעושה מסירות נפש למען השם, השם יתברך מצליח בידו. יש ספר שנקרא במחיצתם, חיבר אותו חבר כנסת שהוא היה רב גדול. פעם חבר כנסת היו רבנים גדולים. הרב לורנץ, הוא היה מתמיד גדול בתורה, הוא הוציא ספרים עמוקים בש"ס. הוא היה חבר כנסת הרבה שנים. הוא חיבר 2 חלקים, הוא מסביר כמה שהוא נפגש עם גדולי הרבנים. אחד
הסיפורים שלו מספר שהוא, יש איזה אדמו"ר קדוש, שכחתי את שמו, גר באמריקה, אומר שהיה בזמן השואה, איזה יהודי שברח מהנאצים, הוא סיכם עם אשתו שגם ביחד הם יברחו, היא הייתה צריכה לעבור ממקום אחר. והם היו צריכים להיפגש יחד באמריקה. וכשהוא הגיע לאמריקה הוא גילה שהיא לא עברה את הגבול. והוא התחיל לבכות בבכי היסטרי, וכמעט שאיבד את נפשו, כי הוא ידע שכל רגע, לא כל יום, כל רגע כאן זה מוות וחיים. הוא הגיע לאדמו"ר ובכה בכי תמרורים שלא היה כמוהו. הוא אומר לו, הרב, אני עוד רגע אחד יקרה לי משהו, כך הוא מספר על עצמו, יאבד את כוחו ואת חייו. אז הרב הסתכל עליו ואמר לו, תשמע, עוד שבועיים היא תבוא לפה. הוא אמר לו את זה בכזה ביטחון, אחרי שבועיים היא פתאום הופיעה. בא, אמר לו, נו, אתה בעל מופתים גדול, הרב? אומר לו, לא, בוא אני אסביר לך. כשאתה באת ובכית כאן וסיפרתי על המצב שלך, ראיתי שאתה במצב של פיקוח נפש. מה עושים במצב של פיקוח נפש? צריכים להציל בכל האפשרויות, נכון? מחללים אפילו שבת. אז אני אמרתי משהו שאין לו כיסוי מבחינתי. אמרתי עוד שבועיים כדי להרגיע אותך, להחזיר אותך לחיים. לא ידעתי מה אני אומר. ואחרי שגמרתי ויצאת מהבית, התחלתי לבכות בבכי תחנונים שאין כמו ריבונו של עולם. הרי אני אמרתי את מה שאמרתי בשביל להחיות יהודי כאן. הוא הרי במצב כזה קשה. ריבונו של עולם, אל תבייש אותי, שלא יתחלל כבוד שמיים שלך. והיה בוכה ומתפלל ומתפלל, והקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו. ואחרי שבועיים אשתו של אותו יהודי הגיעה. וזה מוסר, זה סיפור נוראי, שהוא תמרור לאדם לעבודת האלוקים. אתה תעשה מה שאתה צריך לעשות. ותעשה זה כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא יש לו את הדרכים שלו. כאן ובבא איננו יודעים. העבודת האדם זה מה שמוטל עליו, וזהו. ולא יתבעו מן השמיים מה שאדם לא מוטל עליו. עכשיו שאני בא בדרך, התקשרה לאיזו אישה שיש להם בן מוצלח, לומד תורה, משובח ורחמנא ליצלן, פתאום עזב את הדרך. ממש הידרדר לגמרי. וההורים יושבים ומודאגים, והם לא יודעים מה לעשות, והם אוכלים את עצמם ממש לדברים רחמנא ליצלן של כרת. רחמנא ליצלן. מה אתה אומר? הם שואלים. אמרתי להם, תגיד להם שאם הם עושים כל מה שהם יכולים, שיסירו את האחריות, תהיו רגועים. קודם כל, הלחץ שלכם הוא א' מזיק לכם, הוא גם מזיק לו, והוא לא אמיתי. אנחנו לא קבלני ביצוע של הקדוש ברוך הוא, אנחנו עשינו מה שאנחנו יכולים, ואנחנו משתדלים לעשות, ותמשיכו להשתדל, אבל אל תיקחו את זה אישית, למרות שזה מאוד קשה לכם. תמשיכו לחיות בשמחה ובעבודת השם. אם יש טעויות שצריך לתקן, תתקנו. אבל כשאדם לוקח אשמה על עצמו, הוא לא מועיל כלום, הוא מזיק. וזה גם לא נכון. כתוב בכתבי הארי שבדור האחרון יהיו כל מיני נשמות, שהם יגיעו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. ויש איזה תיקון בעניין. יש רב אחד חשוב שהוא הוציא איזה ספר שלם, הרב ברויר, שהוא מוסר הרצאות בכל המקומות. הוא מדבר על זה. אבל צריכים לדעת שאם האדם עשה, ברוך הבא, את מה שביכולתו, אין לו יותר רק להתפלל להשם יתברך. זה מה שאתה צריך לעשות. זה גם חלק מעבודת השם, רבותיי. להיכנע לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא כך עשה, אפילו שזה לא מתאים לי, זה עבודת השם שלי. הירא דבר השם הניס את עבדיו, ואשר לא שם ליבו אל דבר השם. זה נקרא לא לשים לב. תשים לב. בשבוע שעבר אמרנו, שהאמונה, האיסורים של האדם הם הנביא שלו, הם הנבואה שלו. מדברים איתך. שים לב, אל תזלזל בניסיונות. במדרש כתוב בפרשת השבוע, שהקדוש ברוך הוא רומז לאדם 3 פעמים. לפעמים 5, יש שם 2 דעות. כי הרי מהמכה השישית, השם הכביד את ליבו. 5 פעמים מדברים עם בן אדם, לא הקשבת? זהו זה. מדברים איתך. הלו, תחזור בך. 3 פעמים, לפעמים 5, זה 2 דעות. ככה מקובל להגיד אצל בעלי המוסר. אז זה המקור במדרש, פה, בפרשת השבוע. מדברים איתך. אתה לא שומע 5 פעמים? תסתדר. אתה יודע מה שאתה רוצה? הבא להתאר מסיים אותו. נזכור רבותיי, בגשמיות צריך אדם כמה שפחות, ברוחניות כמה שיותר. תראה שאתה רוצה, תראה שאכפת לך. מי ייתן שאנחנו נמצאים עכשיו לפני אחרית הימים. זה דברים פשוטים וברורים.
כל הסימנים. אומנם רבותיי, יש ספר שנקרא יד רמה, לאחד מרבותינו הראשונים. הוא כותב במסכת סנהדרין בדף צדיק ו', שהוא תמה לפני 800 שנה. אבולעפיה, רבי מאיר הלוי אבולעפיה. הוא אומר, אני לא מבין איך משיח לא הגיע. הרי כל הסימנים שכתוב בסוף סוטה התקיים. הוא היה בטוח לפני 800 שנה שהוא בדור הכי קשה שיש. מה אנחנו נגיד היום? אני לא יודע מה עוד יש קדימה, אי אפשר לדעת. לא יודעים מה הולך פה. אבל רואים היום בחוש גלות של יהודים בתוך יהודים, רואים בחוש, אין לאף